שלום חברים, והיום אנחנו בחישוב נקודת עבודה בפט. מתוך משוואת הפט הלקוחה מדף הנוסחאות ניתן לראות שיש לנו כאן שני אלמים במשוואה אחת, גם ID וגם VGS, אבל אנחנו יודעים ש-VGS שווה ל-VG פחות VS מכאן, שזה 0 פחות ID כפול RS. כל שנותר הוא להציב במשוואה ID שווה ל-10, 1 מינוס ID כפול 1 במקום RS חלקי 5, וכל זה בריבוע. נלך על משוואת A מינוס B בריבוע ונקבל ש-ID שווה ל-10, 1 מינוס 2 ID חלקי 5 פלוס ID בריבוע חלקי 25. נכפול ב-10 ונכנס ונוכל לקבל כך, 10 חלקי 25 ID בריבוע מינוס 5 ID פלוס 10 שווה ל-0. מתוך משוואת ריבועית נוכל לקבל שני ערכים, 2.5 מיליאמפר ו-10 מיליאמפר. איך בוחרים את התשובה הנכונה? אנחנו יודעים ש-VGS בערך מוחלט חייב להיות קטן מ-VP. מכאן ש-2.5 כפול 1 זה 2.5 וולט וזה קטן מ-5 וולט. ID התשובה הנכונה. משוואת חוג מוצא תהיה VDD שווה ל-ID כפול RS, ועוד VDS ועוד ID כפול RS. נציב את הערכים ID ואת הנגדים, סליחה זה לא RS, זה RD, ונוכל לקבל ש-VDS שווה ל-5 וולט. יש! Yes.